אם היית גרמני והיית רואה אותי, מה היית חושב? צריכים לעלות לדבר הזה שמעלינו. אם עולה, חיכינו שעתיים עכשיו לתור הזה. יאללה, תראי כמה קניונים, ממש כמו ראשון. כולה דייזי פרקינס, חפשת סטארבקס בכל מקום. הולך לראות איזה סרטים מקרין. טוב, תיכנס. היי. No, it's all full. I have no tickets. 7:45 is all full. Okay. And you have later? No. And the day after it's tomorrow? It's the film festival, it's Berlinale. Ah. So the next week, Wednesday, is normal cinema. Okay, so not tomorrow, like two days? No, film festival. Ah. There's another movie theater in the area? No, not for this next week, no. It's film festival. מה, אתה מבואס? לא, ממש לא. נראית בארץ. כן, נראית בארץ, מה אני צריך את כל הכוכבים הגרמניים? רוצה קפה? כן. למה אתה לוקח אותי? אני לוקח אותך לבחורה שפותחת שם את הזנבות שלה. מה הסיפור? ספרי לי. שקניתי את המארז הזה של סטארבקס ווולנטיין, שזה עם נשיקות, וכשהזמנתי את ההזמנה, אז אמרו לי שזה על חשבון הבית ההזמנה. איזה פינוק. איזה טעים זה. באמת? מה לקחת? לקחתי שוקו של ולנטיין. תראי לנו איך זה נראה. אבל זה כבר לא... איך זה היה נראה אבל? זה היה נראה מאוד יפה. בום. אבל הוא חשוב שקוראים לי אלן. אז אנחנו באמצע שופינג במול, ותראו לאן יריב לקח אותי. לארדור קפה. חייבת להגיד לכם שברלין בשעות הלילה הרבה יותר יפה ומרשימה מברלין בשעות היום. לגמרי. כל הצבעים, וואו. כאילו לכל חנות יש כאן מיצג כזה, נגיד לפורלה, שיפותח בקרוב, אז הם שמו מיצג של פורלה. ויש את הבוטקה האלה של הפרסומות. אני מתה על זה. איזה טלוויזיה שמו לפרסומת.
איך הוא ראה אצלנו? חמצמץ. וממש כיף. אלין רק עכשיו קיבלה ראש. תראו איזה חמוד יש פה, תצלם את זה מקרוב. הנה. את באך למצוא צטטות? לא. אוקיי, אז אלין לא תמצוא צטטות עכשיו. זהו, אנחנו מחכים לאוכל. תספר לך המוכרת בגוצ'י פינקה אותנו לכבוד הוולנטיין. אז עלינו לגוצ'י וקנינו... אני יכול להגיד מה קנינו? או שאת תראי את זה בתמונות וזה בטיזינג? כן, לגוצ'י, זהו. קניתי לה משהו פיס של גוצ'י שאני ממש אהבתי, וחקרתי והזנתי והערכתי עד שאמרתי טוב. סיפרתי שזה מתנה לה... הופה, אוכל הגיע. קיצור, סיפרתי שזה מתנה לוולנטיינס וקיבלנו עם זה שמפניה. איפה בלי... זה שלך? זה הפרמזן כאילו? יצאתי לטיור עם פצע על האף והיום אמרתי להלין שאני צריך להחזיר את הנזם, זה היה כאילו יש לי נזם או היה לי נזם והורדתי אותו ועכשיו יש לי איזושהי אינפקציה, אבל חוץ מזה אין להלין, אבל חוץ מזה אני רק קשוח. זה הספורה של גרמניה, דוגלס. יש פה בחורה למעלה. אנחנו עכשיו באוטובוס קומותיים, כיאה לנו. אני לא התאפרתי. אלין פה עם הקרס גוצ'י שלה. אמרנו שזה נראה... אה, זה לא. זה לא קרס, זה גוצ'י. החלטנו היום, היום זה היום המלא האחרון שלנו, היום יום שישי, אז כזה מין עשינו לנו סדר מסוים של שופינג באזור של, של בס סטופ כזה, של האוטובוס הזה שאנחנו עולים עליו, של הקומותיים של התיירים, של השעה, כמה נשאלה אומר, ואז אנחנו נלך קודם כל לאדידס לקנות לי כמה דברים, כי אתמול התמקדנו באלין, סתם, התמקדנו בשנינו ואני פחות מצאתי דברים ופחות היו לי ידיים, אז עכשיו אנחנו נתמקד
קצת באדידס, נקפוץ עוד פעם לקדב ונהיה שם לעוד איזה כמה חנויות high-end יוקרה שאנחנו אוהבים. בינתיים אלין לוקח לה מלא זמן להתארגן. בואו אני אתן לכם הצצה. הצצה. הנה, זהו מספיק. עד שהיא לא מוכנה, לא ניתן לכם להציץ יותר. זהו, ואז אנחנו עושים את הסיבוב הארוך יותר של האוטובוס תיירים. אנחנו, יש שתי צבעים, נכון? יש את הירוק, יש את A ו-B, ואתמול עשינו את A, שזה ממש שאני... שנייה, אני צריך להוריד את האיזר, אלין. את זה אני רוצה שנקנה היום. מה את נדחפת לסרטון שלי? אני רוצה שנקנה את זה היום. טוב. זה שקיות מיוחדות לתה, שהן חד פעמיות, ששמים פה תעלים. ואז סוגרים. כן. זהו, סיימת להתארגן? כן, סיימת. פתאום שמעת שאני מדבר על מצלמה, אז התארגנת מהר, אה? לא, דווקא לא יריף. בואי שנייה, נתחבק במיטה. אבל עם כל השחור אני יכולה לברך. בואי כבר את והשטויות שלך, בואי, אין פה שחורים. היית רוצה שיהיה פה שחורים, אין פה שום שחורים בביטה. השאלה שלך מעביבת. אני יודע, ואני מנצל אותה עד הסוף. אני רוצה קפיצת ראש לתוך המיטה, בואי. בואי, אמרתי לך. קפיצת ראש. אופה, מי זה? אבל לא רואים אותך. לא יודעת שם רק אותי. כי בדרך כלל רואים רק אותך, הנה. רואים את ההיילייט? ברור. הנה, מטוס מתרסק שם מההיילייט. חס וחלילה. סתם, חס וחלילה. נו תדבר. מה אתה מתבייש? אני מופתע מהיופי שלך. מה אתה ממציא? זו חרטטנו? מה חרטטן? יריב. אה. אם היית גרמני והיית רואה אותי, מה היית חושב? אוכשבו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 שב
אנחנו נראים כזה על הפנים. כן, עכשיו גם אני נראית עם סקיות כמוך. אנחנו זוכרים את הפעם הראשונה בגרמניה. נו יריב, נגיד אני עוברת לידך ואתה בחור גרמני, מה היית חושב עליי? ככה אתה רואה אותי עוברת ככה עם הילד, מה אתה חושב? שאת איזה דוגמנית שבאה לפשן וויק. אבל איזה פשן וויק? אין פשן וויק. יש עכשיו פסטיבל של סרטים. נו, אז היית באה למובי וויק. את בטח איזה שחקנית ידועה שאני לא מזהה, כי אני רואה רק סרטים בגרמנית. ובטח את עושה סרטים, אולי סרטים למבוגרים, לא בגרמנית. אז באיזה שפה? מה היית חושב שאני? ככה אתה רואה אותי? ככה אתה רואה אותי? בלי עדשות? ככה, כמו שעכשיו אני. מה את צועקת? אתה רואה אותי, תגיד מה אתה חושב. אולי פרסייה? רציני? ישר פרסייה? לא איזה ספרדיה משהו? איטלקיה? פשוט יודעת, מה איטלקים יעשו פה? יש להם את איטליה, זה מטר. ואז מה היית חושב עליי? לא יודע, אני צריך להכיר אותך קודם, לקחת אותך לזה. אתה מהבחורים שצריכים קודם להכיר, ואז כן, הם חושבים שמי, לבחורה? כן, שמי, את יודעת איך זה גרמני, הם קודם כל לוקחים לאכול איזה נקניק. אז לא? כזה להכיר? להכיר דרך אני, נקניק? אני רוצה הייתי מציע לך נקניק. הייתי מציע. אתם רואות? כאילו כולם חושבים שיריב נסיך וזה, אבל לא, הוא בא... הוא בא להציע... הוא בא לתכלס. הוא בא להציע נקניק, אלק. כן, אז הייתי לוקח... לבדוק את יכולות הנקניק שלך. הייתי לוקח אותך פה לאיזה מסעדת נקניקים. ממש, פינה ככה רומנטית. הייתי מציע לך את הנקניק הכי טעים שיש בתפריט. את הנקניק שלי. כן. היי, אלין! אבל... אנחנו מדברים על אוכל, על דייט. אבל זה הקונוטציה שאתה עושה. לא, זה את עושה, זה הבעיה שלך, לא שלי. אין לי בעיות, אבאלה. קונוטציות. תראה את הרסים שלי, אני נראית לך כמו אחת שיש לה בעיות, תראה את הרסים. כן, בעיות נקנקים. כאילו תראה את הרסים שלי, חמודה. אני נראית לך אחת שיש לה בעיות. יאללה, בואי נצא, אלין. עברתי לך 11, אני רוצה לעוף מפה. אהלן חברים, אז אנחנו על הגג של הקדב, אנחנו עצרנו ללאנץ' שם. אחרי ש...
כולי מסתובב פה עם כל השקיות של אלין והקניות, סתם זה גם חלק קניות שלי. התיישבתי ושלחתי את אלין להביא לנו אוכל ושתייה. הוא לסמוך על אלין שהיא תביא לי משהו שאני אוהב. אבל אתמול אלין עשתה פשלה, או שלשום בסטארבקס, והזמינה לי צ'אי, צ'אי מסאלה עם לאטה. אני צ'אי מסאלה זה צ'אי עם חלב, ובעצם נראה לי לאטה זה במקום חלב שמנת. עכשיו אני לא נוגע לא בחלב ולא בשמנת, לפעמים חלב אורז או סויה, אבל אני באמת לא מנסה לעשות את השטויות האלה פה. וכזה היא באה כזה כל הבנון שלה, חיה בסרט של קארי הזמינה למה שהיא אוהבת, ואז כן, הנה ככה, הבאתי לך צ'אי לאטה. אני בא להסתכל עליה כזה, אלין, מה לאטה? יש בזה חלב. אוי, שכחתי. מה שכחתי? אנחנו 5 שנים ביחד, מה שכחת? לא נוגע בחלב. יריב, יש קטע, אם הוא לא אוהב אותך, הוא לא פונה לך באיפה. איך שהוא פותח את העיניים, במקום להגיד בוקר טוב וזה, אלין, איפה נעליים שלי? מצא. איפה הארנק שלי? מצא. אלין, איפה? כאילו אני איזה מוקד מידע. כאילו אני איזה המשרדי אינפורמיישן שיש נגיד בזה תעופה. אלין, איפה? וואי, קבלו, קבלו. אבל זאתי מספיידרמן, זה תגמרת ללוי. תראה את הכלב. כן, זה אחר. לא, לא. זה משהו שצריך לצלם. אנחנו באיזושהי מסעדה איטלקית ליד אלכסנדר, המגדל של אלכסנדר פלאק. זה מגדל טלוויזיה. בסדר, זה מגדל. ליד המגדל הטלוויזיה שב... מה זה סדרה? כיכר? אלכסנדר פלאק? פלאק זה כיכר. ויש פה מסעדה. ואנחנו עכשיו הולכים לעלות לדבר הזה שמעלינו. אימאלה, חיכינו שעתיים עכשיו לתור הזה, אז הספקנו לאכול ולשתות ולהתחמם. כולה דייזי פרקינס, חפשת סטארבקס בכל מקום. את האמת הכל פה פתוח עד השעה 8-7? אני קורא שהסטארבקס זה פתוח. לא, לא הכל. הרוב נסגר ב-7-8. אנחנו הגענו תוך מספר שניות, כי אנחנו עוד מעט נצלם את התהליך במעלית, ניכנס ראשונים. אפשר? ועוד נצלם את ה... אני מקווה שאפשר. אוקיי, שתבינו איזה גובה אנחנו. למה? כי הוא לא מבין מה אני שר. מה אתה שר? נו, ששרתי עכשיו. נו, תשאיר עוד פעם. אני לא זורח את הזרוחים. אני ממשפחה של עבריינים. זה לבלופרס, אני מבקש. נכי, אני יפה, ככה. ככה, ככה. הנה, הלאה, תרח, תתתה. תתתתה. נו יאללה, בוא נלך כבר. יאללה, פשוט. אני מחכה לביצים שלי, שמתי ביצים להתבשל. אז בגלל זה אני לא מתחילה בינתיים. איזה ביצים? כחול וצהוב. תודה. וזהו. היה ממש כיף. נשים את האמת, ברלין הייתה ממש כיפית. אני מאוד שמחה שזכיתי, אני זאת שזכיתי בתחרות של סמשבוקס. אני בהחלט אחזור לכאן בקיץ אולי,
שנוכל גם לחקור את כל המסיבות ומועדוני לילה, כי עכשיו פשוט היה כל כך קר בערב שאין מצב שאנחנו היינו יוצאים לאנשהו. כאילו איזשהו מועדון או משהו כזה, לא... לא שלא יצאנו בערב, אבל כן. הנה, תראו איך הוא סוחר לי את הביצים. יש את הביצים שלי בשבילך. תודה. בגדול נשארו לנו 4 שעות עד שהמונית אוספת אותנו לנמל תעופה, ואז בנמל תעופה יהיה לנו עוד שעתיים עד שנעלה למטוס. ולא סיימנו כל הקניות עדיין. עכשיו, מה מצחיק? עלים בסטארבקס ואני שוב פעם מול החנות של סוני, מול האיימקס, ואין לי מה לעשות עם זה, כי טלוויזיה לא יכול לקנות, כי זה מכס, ונגמרו הכרטיסים. שזו תהיה בעיה שלי. ואלין מתלוננת על הווי-פיי. אתם מבינים? קצת זה? זה פרופורציות? אבל מה מבינים? מחר אתה רואה את הסרט בעיר. זו שעיר הוא בורח. כן, אבל איזו עיר? העיר שלך, שאתה אוהב אותה. ראשון לציון. היא אותה זה בכיף, היא מתגעגעת לאמא, אני לא מתגעגע לאף אחד. אני אסביר לכם משהו, אני מקווה שבכלל שומעים אותי פה. אנחנו מטיילים אתמול בברלין, והוא עושה לי, יאללה, תראי כמה קניונים, ממש כמו ראשון. מי מתגעגע פה? נראה לי אתה מתגעגע לראשון. זה ממש מתאימה לי. טוב, למה אתה יוצא מהפריים? תכנס למצלמה. אלין, ברלין, ממש כמה קניונים, ממש כמו ראשון. אז אמרתי לו, אז פעם באה, אל תטוס. תשאר בראשון. אלין, אני חושב שאני קופץ שנייה לסוני לראות אם הורידו את המחירים של אביה. נו די. שנייה, אם זה באמת 200 דולר. אם יורידו, אז מה, נתנה? כן. אין לנו מקום. אתה אמרת שאין לנו מקום, שזה המקום היחיד שיש לך. כן, כן, אמרתי את זה בשביל להכין אזור קטן בשביל להביא הערים לקנה. אז תנקה. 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 תנקה.